אני אמות, ולכן את אוכלת. אבל בסופו של דבר, בכל מקרה תמותי, נכון? בשביל מה לאכול? לא, כי אני לא רוצה למות היום, אני רוצה למות עוד 50 שנה. מה זה משנה? לא בגלל שאני לא רוצה למות, הסיבה היחידה, בגלל שאני לא יכולה לסבול את הרעב. אז למה את לא יכולה? למה? אז רגע, רגע, ואם... שנייה. ואם תאכלי ולא תסבלי את הרעב, לא תסבלי מדבר אחר? אז תסבלי מדבר אחר. אז גם, זה לא נכון. זה לא נכון. הרבה פעמים שאתה רעב, זה גורם לך שלא תסבול משאר הצרות שלך. נגיד שמדבר יש לו הרבה צרות, אז הוא נהיה רעב, אז זה שהוא רעב, אז הוא שורך את כל הצרות, הוא עכשיו רעב. ואיך שהוא אוכל, הפסיק להיות רעב, עכשיו כל הצרות קפצו. נכון? מה זאת אומרת שהוא אוכל ואל תתאום מישהו עכשיו רוץ? בן אדם נגיד, בודד. הוא כל היום חושב על איזשהו בודד וחושב על איזשהו בודד. ואז הוא נהיה רעב, מה קורה כשהוא נהיה רעב? הוא מפסיק לחשוב על איזשהו בודד. זאת אומרת שאיך שהוא פתר את הבעיה של הרעב, ישר חזר לו הבעיה של הבדידות. זאת אומרת, אתה בכל מקרה תסבול. ואם לא בדידות, תקפוץ משהו עליך. לפעמים גם שניהם ביחד. אבל לפעמים גם שניהם ביחד. תלוי כמה אתה רעב ותלוי כמה אתה בודד. עכשיו, מה אני בא לומר? אז למה את אוכלת? מצד אחד זה פותר לך את הבעיה. מצד שני, זה בכל מקרה תמיד תהיה בעיה. אז גם יש לזה משמעות, וגם אין לזה משמעות. את מבינה? אני אוכלת פשוט כי אין ברירה. אם אני הייתי... את לא אוכלת את הדוגמה הטובה. למה, למה, למה? אני תמיד אוכלת שאני חייבת לאכול. אם אני נתתי את הדוגמה הכי טובה, את אוכלת כי אין ברירה, נכון? למה יש ברירה לסבול ולמות? למה לא? אם אני, תראה, אם אני רוצה, יש שיטות יותר קלות. יש אנשים... למה למות בייסורים? אני אמות בייסורים, אני אקח כדור, וזהו. גם אני נגד ייסורים. למה לא, באמת? למה? לא, כי אני רוצה לחיות. לא, אני לא רוצה. למה, אז למה לא? אני לא רוצה ייסורים. אבל אמרת, אפשר לקחת כדור. כדור ולגמור את הסיפור הזה בלי. נו, אז למה לא? למה לא באמת? למה לא? כי אני מניחה שאם כבר נתנו את החיים, אני צריכה לעשות, אם כבר באנו לעשות, זה מה שאמרת. זה מה שאמרת, את מניחה. לא שיש לזה, יש משמעות. זה בדיוק מה שאני אומר, שגם יש לזה, וגם אין לזה. זה בדיוק מה שאני אומר. יש נגיד אנשים יפנים שהם כל כך שיחקו במחשב, ולא אכלו ולא שתו וזה, ומתו תוך כדי משחק. יש גם כאלה, הם לא מתו בייסורים. פשוט הגוף קרס. תוך כדי המשחק זה נשאר מטורף, אבל תוך כדי המשחק פתאום התמודדו ומתו. מתאים להם. מה? היפן יש להם כאלה. כאילו, כל כך נכנסו לחוויה של המשחק, וזה וזה וזה, עד שהוא, כאילו, עד טיפת הכוח האחרונה, ונפל. ומה שנקרא, הם שיחקו במסירות נפש. מה? שיחקו? כן. משחק המוות. עכשיו, מה שאני בא לומר, שכל דבר בחיים שאת עושה, יש לו מטרה. כל דבר. אבל מצד שני, לא משנה איזה מטרה תשיגי, תמיד אחר כך יהיה לך עוד חיסרון. זה תמיד ככה. עובדתית. אז מה זה אומר? שגם יש לזה משמעות, וגם אין לזה משמעות. ומה האמת? האמת היא שזה, אין, שזה לא משנה באמת. יש משמעות, אין משמעות. מה זה משנה? עכשיו קופץ לך לאכול, את אוכלת, קופץ לך לא לאכול, את לא אוכלת, זה הכל. האם זה חשוב? לפעמים את חושבת שזה חשוב, לפעמים את חושבת שזה לא חשוב. לפעמים בן אדם אומר איזה כיף שאני יכול לאכול, ולפעמים הוא אומר איזה חבל שאני צריך לאכול. לפעמים כשאתה אוכל ואתה ממש נהנה, אתה אומר איזה כיף שהייתי רעב עכשיו, איזה כיף שאני יכול לאכול ליהנות. לפעמים אתה אומר, עזוב, חבל שבכלל צריך לאכול, על מה שלא צריך לאכול. יש לך שני צדדים, שניהם נכונים. זה הבנתי ששני הצדדים יכולים להיות נכונים, ואת לא הצלחתי להבין שהם אותו דבר. אז אני אסביר משהו עכשיו. אם בן אדם יש לו שכל חלש, אז הוא כל הזמן מנסה להתאפס במשהו. הוא אומר לעצמו, רגע, לאכול זה טוב או לא טוב? זה שאני צריך לאכול זה טוב או לא טוב? זה שאני חי זה טוב או לא טוב? הוא כל הזמן מחפש את התשובה, והוא לא מוצא, כי הוא לא יכול למצוא משהו מוחלט. אין מוחלט. כל טיעון שתביא לה הוא טוב, אפשר להוכיח לך שהוא רע. וכל טיעון שתביא שהוא רע, אפשר להוכיח לך שהוא טוב. כל דבר. אז עכשיו, אז אם אין לך מספיק שכל, אז אתה מתחיל להשתגע. אתה אומר, רגע, זה טוב או לא טוב? אני צריך להתאמץ או לא צריך להתאמץ? אני צריך לעבוד או לא צריך לעבוד? כאילו, אם אני צריך לעבוד כדי להרוויח כסף, אז למה לנוח? כל היום נעבוד. אני אנוח רק אם אני חייב. ואם אתה אומר, לא, צריך גם לנוח. אז אם צריך גם לנוח, אז למה לחסוך? אז אני יכול בכלל לנוח, יכול לא לעבוד בכלל, יכול להיות לקבץ נדבות, גם זה אפשרות.
עכשיו, ואתה לא יודע, אז מה אני צריך לעשות? איך אני אחליט? איך אני אחליט אם לעבוד עוד שעות נוספות או לא לעבוד שעות נוספות? אתה לא יודע. כי יש שיקולים לפה ויש שיקולים לפה, ואתה מסתמך. ומה האמת? האמת היא שיש באמת שיקולים לעבוד. יש שיקולים לא לעבוד שעות נוספות. והאמת היא שזה לא משנה. אתה רוצה להגיד שיש, תגיד שיש. אתה רוצה להגיד שאין, תגיד שאין. ותדע לך שזה לא, שזה אחד. זה לא, תגיד ככה, תגיד ככה, זה אחד. את הבנת? את הקטע הזה שזה אחד, אני צריכה לברר לעצמי. אז בואי. אם זה היה אחד, אז לא הייתי עושה כלום. למה? אם זה היה אחד, אז יכול להיות שהיית עושה, יכול להיות שלא היית עושה. מה? לא לעבוד זה כמו לא, כן, לעבוד. כן, לא היית עובדת. אם עכשיו יתנו לחופש לנצח, את לא תעבדי. וגם תעבדי. זה אותו דבר, אם אני חושב, ואם אני מגיע למסקנה שזה אותו דבר, בשביל מה לעבוד? רגע, רגע, רגע. אז בשביל מה לעבוד עכשיו? בשביל מה עכשיו עובדים? אם זה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. את מה היא אומרת? היא אומרת, אם זה אותו דבר, אז בשביל מה לעבוד, נכון? אז בשביל מה, רגע, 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 רגע. אז בשביל מה באמת את עובדת? כי זה לא אותו דבר. נכון. למה זה לא אותו דבר? כי אם אני לא אעבוד, לא יהיה לי... ואז מה? ואז מה? ואז מה? ואז לא יהיה לי... ואז מה? ואז מה? ואז מה? נו, אז מה הבעיה בזה? אני שואל מה הבעיה בזה, אבל לא קיבלתי את התשובה, אז מה הבעיה בזה? הבעיה בזה כלכלית חצי. ומה הבעיה בזה? שאתה עסוק רק בישור. ומה הבעיה בזה? שאתה לא חי. ולמה זה בעיה? למה זה? ועכשיו מה? שהחיים... ועכשיו מה? ועכשיו גם כן, אז את עסוקה במשהו אחר. מה ההבדל? קודם היית עסוקה בהישרדות, עכשיו את עסוקה בלעבוד. מה ההבדל? שונה? פעם חשבת 10 שעות ביום איך אני סוגרת את החודש, ועכשיו את חושבת 10 שעות ביום איך אני מסתדרת עם הלקוחות. מה ההבדל? מבינה? אז למה בכל זאת את עובדת? כי מה היא אמרה? היא אמרה, אם זה אחד, למה אני אעבוד? כאילו שעכשיו ברור למה את עובדת. גם עכשיו לא ברור למה את עובדת. אני יודע מה היא עובדת. אתה יודע. אחר כך, אחר כך בהפסקה, תשאל, תברר אם זה נכון. אם זה נכון, אנחנו נביא אישור שזה נכון. לא, אני אמשיך איתי. מה הבנת? תקשיבי, תקשיבי, למטבע יש שני צדדים, והם חלק מאותו מטבע. לכל דבר, יש דבר שאומר בעד, יש דבר שאומר נגד, ויש דבר שאומר לא משנה. שאין הבדל ביניהם, כי שניהם אותו מטבע. זה כמו, איפה אתה רוצה לשבת, פה או פה? יש יתרונות פה, ויש יתרונות פה, ויש פרספקטיבה שאומרת שזה לא משנה בכלל תשב או תעמוד. מבינה את זה? עכשיו, הצלחתי להבין את זה רק בהקשר שזה בעצם... וזה נכון לכל דבר בחיים. שזה מי שיצחק כזה, זה לא משנה אם אני עסוקה בהישרדות או בחיפוש משמעות, נגיד. זה משנה באמת. זה משנה. את בכל מקרה בסוף 24 שעות ביום עסוקה במשהו. יש לך משהו שאת רוצה ומשהו שאת מנסה להשיג. בסוף את בכל מקרה מחפשת משהו, בכל מקרה 24 שעות מחפשת משהו. אתה מבינה? עכשיו, למה זה טוב לא לעבוד? כי אם אתה לא עובד, אז אין לך כסף, ואז אתה עסוק בהישרדות. ולמה זה טוב להיות עסוק בהישרדות? כי כשאתה עסוק בהישרדות, אין לך זמן לחפש משמעות. הבנת? ואז בזכות זה שאין לך, כשאתה לא עובד ואין לך כסף, עכשיו אתה לא מחפש במשמעות החיים. וזה טוב לא לחפש משמעות החיים, כי אז אתה לא מסתבך עם השאלות האלה. אבל בגלל שיש לך כסף, אז עכשיו יש לך זמן לחפש משמעות החיים, הבנת? זה כמו שקודם אמרתי, אם אתה רעב, עכשיו אתה מחפש, אם אתה היית רעב, שכחת שאתה בודד, ואם אתה לא רעב, עכשיו אתה קולט שאתה בודד. בדיוק אותו דבר. בסוף אתה בכל מקרה מתעסק במשהו. כאילו... אז להבין את המציאות זה לא כמו להבין את משמעות החיים? אותו דבר. תמיד שאתה שואל שאלה, תמיד שאתה שואל שאלה, אתה שואל, האם זה ככה או שונה? תמיד תניח שזה דומה. כי אנחנו פה עומדים להבין את המציאות החיים, לא? לא. טעות. הלאה, תמשיכי. בואי עכשיו נחזור לשאלה הראשונה שלך. מה הייתה השאלה הראשונה? איך עליי לקבל את הרגשות שמתעוררות בכלבי המציאות? יפה. אז מה התשובה? שמה את מבינה מה התשובה? שאני צריכה להתבונן, שמצד אחד, תמיד תזכירי שיש שני צדדים, מצד אחד, שלוש, מצד אחד, הן טובות, מצד אחד הן רעות. אז לא, בואי נלך על השאלה הזאת, איך את צריכה להתמודד עם רגשות שעולים בך כשאת שומעת מישהו שאומר משהו?
אז מצד אחד את לא צריכה להתמודד עם זה בכלל. שכחי, תחשבי שהיית פרפר. סתם, עלה, נפל, מה, אני צריכה לחשוב על זה? לא צריך. מצד שני, לא, מה זאת אומרת? יש לזה משמעות. גם את הפרפר אני צריכה לנסות להבין. ונהיה, יש פרספקטיבה שאומרת, אין לזה משמעות. למה זה פה? כי זה פה, עכשיו זה נוצר, בעוד שנייה זה ייעלם, אין לזה קשר לרגע הקודם, אין לזה קשר לרגע הבא. יש פה שולחן, הוא יהיה פה גם בעוד רגע, כל מה שהיה היה, כל מה ש... כאילו כל מה שקיים תמיד יהיה קיים, תמיד היה קיים, וגם אם אתה לא תסתכל על זה, זה עדיין יהיה קיים, וגם אם נעלים את זה, זה יהיה קיים, ולכן זה מחויב במציאות בכלל שזה קיים, ואין שאלה למה זה קיים, זה תמיד קיים. ומהצד הזה, אין שאלה למה זה קרה, כי זה, בכל מקרה זה קורה תמיד. נגיד שמישהו זרק עליך אבן, אתה אומר, רגע, למה הוא זרק על אבן? כי אתה מניח שקודם הוא לא זרק עליך. אבל אם היה לך תפיסה שאומרת שכל הזמן, כל הזמן הוא זורק עליך אבן, וכל הזמן הוא לא זורק עליך אבן, וכל הזמן יש את כל המצבים, אז כרגע ראית את האופציה של זרק עליך אבן, אבל לא מעבר לכך. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת, בשביל מה אני צריכה לחקור? מה אני אחקור? יש את כל המצבים, כל הזמן, את כל האופציות, וזה אחת מהאופציות. זהו, אין מה לחקור. אבל אופציה נוספת אומרת, לא, כל דבר שקורה יש לו סיבה, יש משמעות. אבל אז מהפרספקטיבה הזאת צריך לבדוק כל דבר. למה יש פה שולחן, ולמה יש פה פרפר, ולמה אני אוהבת אותו, ולמה אני שונאת אותו, הכל לבדוק. מבינה? ופרספקטיבה נוספת אומרת שזה גם לא משנה. אתה יכול לבחור לבדוק, אתה יכול לבחור לא לבדוק. את הבנת את הנקודה? כן, אבל כשאני מסתכלת על הפרספקטיבה שאומרת לי שלכל דבר יש משמעות. כל דבר זה לכל דבר. אז לברר את זה בכלל הרגשות שמתעוררות? כן, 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 כן. מה אני לומדת מזה ומה המשמעות של זה ומה זה אומר לי ומה זה לא אומר לי ומה אני חושבת שזה אומר לי. הכל לברר. הכל הכל. אבל מכל דבר, לא רק מדברים קיצוניים, כל דבר. את רואה נגיד, את הולכת ברחוב, את רואה שקית זרוקה על הרצפה. מה המשמעות של זה עבורי, מה זה אומר לי, מה אני לומדת מזה, מה אני יכולה ללמוד מזה, מה זה אומר לי על עצמי, מה זה אומר לי על העולם. את יוצאת החוצה, את רואה עץ. מה זה אומר לי, מה אני לומדת מזה, מה זה אומר לי על העולם, מה אני יכולה להשכיל מזה. זה פרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, לא משנה מה קורה לך, לא מעניין. גם אם העץ נפל עלייך וזה וזה, וגם אם העץ פתאום קופץ, מתחיל לדבר איתך, רודף אחרייך, אכפת לך למה. תחשבי פתאום עכשיו העץ, דז, מתחיל לדבר, בשם שלך, זה דבר, איך קרה? תעצבי מה המשמעות של זה, מה זה משנה? תחשבי שהוא סתם עומד שם. מן הזה הפרספקטיבה הפוכה. הפרספקטיבה נוספת אומרת שזה לא משנה מה תבחרי. את רוצה להתייחס לזה ברצינות, להתייחסי. את רוצה להתייחס, אל תתייחסי. מה הבנת? יש עכשיו עוד שאלה, כי אני תמיד מתייחסת לאירועים הכי משמעותיים שקורים לי, נגיד. אז את זה שיניתי לך קצת. רגע, טוב, טוב, תכף עכשיו. את אומרת שאת מתייחסת למשמעותיים ולא מתייחסת ללא משמעותיים. נסקית. אז מה האמת? אז מה האמת?